עוד שתי דקות הסבר. אנחנו נמצאים כאן. אם תלכי קצת צעד אחד אחורה, גם אנחנו נראה. כן, בבקשה. אנחנו נמצאים כאן, אנחנו הולכים לתשתית של מצד צהרונים, לאחר מכן מעלה התקנים, ואחר כך עולים למעלה, במסלול, אנחנו עוזבים את המסלול האדום, עוברים למסלול הכחול, על מנת לעשות, ומגיעים לקורסת המקרות, מנת לעשות סיבוב הקשי. כמה זמן הליכה זה? יש של 3.5 שעות. יש מסלול קצר גם? זה המסלול הקצר. 3.5 שעות זה מסלול קצר? כן. אז מה היא אמרה לנו משהו קצר? בוא. תשאי מה את רוצה, זה לא... לא, היא אמרה לנו... תודה רבה. שיש משהו קצר יותר. זה קצר. לא, אתה לא יכול לעשות כזה. לא, אנחנו לא עושים, אנחנו נלך פה, נראה... זה 3 קילומטר. זה 3.5 שעות. הולכים תה, לא קבלנות. 3 שעות, זה 4 קילומטר. לא, יותר, סליחה. זה 1.5, זה בערך 6 קילומטר. זה גדול בשבילנו, יותר מדי. אין משהו יותר... אבל אנחנו...
והוא עוד עומד לפניו לצלם האידיוט. אם הוא היה מדרדר, ישר עליו. ישר עליו היה עובר. סילמת? כן. איזה ג'יפ, עובר, תאמין לי, תוך שתי דקות נשתף מזה. הוא מפחד שלא יעבור, בהתקשר. אתה מכיר את ההמר? יעבור. מי שצח, הכי שיש. רוחב שלו כמו שני דיפנדרים. תן גז, הוא עכשיו תקוע על האבנים, עדיף לא נוסע. צריך לתת גז, אומר אתה לא ייסע. לא יקרה כלום, זה מיועד לזה, בדקו את זה. הג'יפים של החבר'ה פה בסביבה עושים את זה יום יום. נהיה שם ניסיון. לא, הוא עושה את זה לאט לאט, הוא עושה את זה. בבקשה, לא משנה. עכשיו הבנתי מה קורה עם נופר. קדימה. מה אכפת לך? רואים לך? רואים לאחרים, מה אכפת לך? תעזב אותה עם קנה. האמת היא שדיברתי עם אסתר לעשות פה צילומים אחרים לגמרי, אבל אתם מפריעים. לוי. אני אגס. אסתר, מה זה דוגמנית? א', תאמין, את חייבת לבוא, אני בקורס עושה שיעור צילום אדם בנוף, תבואי לדגמן. לוי, בבקשה. יובב, ומה אתה רוצה? משהו, אני אגמור עלייך סרט, חבל. אגס. איזה פוזות, איזה פוזות. לא רוצה לזרוק, זה... לוי, אסתר, תיזהרי שלא יבוא ג'יפ יעבור עלייך. ארי, אתה רוצה אגס? אגס, למה לא? מה אגס? אתה אוכל. אז מה? אז אין כאן לזה, יש לכל אחד אחד. במבט הסקסי והשפתיים הפתוחות. על תפוח. תביא לי את הממייה, תפיק, הכל, אני יכול להחזיק את זה.
נו, רגע, אני רוצה לזה, או לצפה. זה מתרחק, זה בעלי חלב. כן. מי זה? לא, מה בסדר? בסדר, אמא. לא עליתי טוב. לא, לא. אני יכולה? לא יפה. אני לא עליתי טוב. רוצה לזרוק? עזור לך לבנה. באמת יובה, אבל להיות כאלה... תני לי יד! תני לי יד! אמא, תעזרי לדורו! אמא! רגע אחד עוד פעם! אמא, אני לא עליתי טוב, נו!